הסרטון שלי. היום אני ואחותי נראה לכם איך עושים איפור של פייה או של פרפר ותסרוקת. אם אתם רוצים לראות איך אני ואחותי עושות את זה, אז פשוט תמשיכו לצפות. קודם כל שמים איזשהו בסיס תכלת או כחול ולטשטש אותו על האפר. אחרי זה תשימו צללית כחולה כהה. אל תתפלאו אם אחותי לא תשים מייקאפ, בגלל שאני חושבת שלפייה לא צריך מייקאפ. עכשיו תשימו צללית תכלת בזווית הפנימית של העין, ואת הכחולה הכהה מקודם תשימו בחיצונית. קחו צללית זהובה אפורה כזאת, תשימו אותה בשקע על דגש על שקע החיצוני. תטשטשו טוב טוב. ותיצרו סוג של שפיץ עם האייליינר ועם הצלליות. עכשיו תשימו עיפרון טורקיז בקו הריסים התחתון של העיניים. תשימו מסקרה כחולה, כי זה הכי מתאים לפייה או פרפר שהוא כחול. עכשיו תשימו פודרה, שזה קצת בכל זאת יקהה לנו את הפנים. עכשיו תשימו אודם אדום או איזשהו שבא לכם שיבליט את הפנים. וזה היה האיפור. עכשיו נעבור לתסרוקת. קודם כל תברישו את השיער טוב טוב. עכשיו תתחילו לקלוע צמא, וכל פעם תוסיפו חלק קטן לחלק שאתם תעבירו אותו. יותר קל לראות מאשר להבין. אתם רואים, אני העברתי חלק ואז אני מוסיפה עוד חלק קטן מהשיער. הנה אני מעבירה ולוקחת עוד חלק קטן מהשיער. וממשיכה את זה עד הסוף, בצורה מעגלית שיעשה את כל הראש. כשאני מגיעה כבר לסוף, אני שמה את הקצוות האחרונות ואני ממשיכה את הצמא כרגיל. עכשיו אני תופסת את זה בגומיה קטנה, עדיף שהיא תהיה כחולה לפי צבע הפייה שלכם. וזו הייתה הצמא, שדי מתאימה לפייה. אחרי זה אני אשים גם סרט קטן כזה כחול לאחותי, שכל אחד יכול לקשור אותו ולמדוד את זה לפי הראש, וככה זה נראה. אני מקווה שנהניתם מהסרטון, וזה היה הלוק. הנה האיפור, וכל סרט כזה אפשר לקנות מתופרות או משהו כזה. את הפיות, את הכנפיים ואת החצאית קנינו בצעצועי מורן, והנעליים סתם קנינו, לא יודעת מאיפה אפילו. אז זה היה הסרטון, ואנחנו מקוות שנהנתם. ביי! נתראה בסרטון הבא.